ערב טוב. ערב טוב לכולם. אנחנו ממש עדיין במים סוערים מאוד מבחינת הסוגיה שלנו. אני בדיוק ככה מנסה, כתוב, איך הולך הפסוק? לב חכם לא, זה הפוך בעצם. לב חכם לימינו ולב הכסיל בשמאלו. אז אני חושב להפך, לא? לא, אז לב חכם זה הליטווק, שהוא שואל כמה הוא הבנתי, למד. אוקיי, ובסדר, כי אני פעם שמעתי, זה כשאתה פותח ספר בעברית, לימינו, אתה רואה כמה כבר הספקת. וכשאתה מסתכל שמאל, אז כמה עוד יש לך להספיק. כן, אז אבל אמרו, זה אני ההבדל בין חשבתי הכסיל שזה למ... להפך, שהלב חכם לשמאלו, שהוא כל הזמן אומר, אוי, כמה אני עוד צריך ללמוד. ולב כסיל זה לימינו, איזה יופי, כמה הספקתי. אבל אני יודע ששמאלנים זה כסיל. לא, לא, לא. על כל פנים, אז על כל פנים, אם אני ככה מנסה לעשות חשבון, לדעתי הסוגיה הקשה זה בערך 30 שורות, יט ד. אנחנו פעם שעברה עשינו בערך 10 שורות, ואם הפעם נעשה עוד 10 שורות, ושבוע הבא עוד 10 שורות, אז לכאורה יצאנו מהמים העמוקים האלה. אני חושב שהגדולה שלנו, כמה שפחות שורות, יותר טוב. זה המוטו של השיעור כאן. כן, טוב, זה אחד מהיציאות של רב שלמה פישר. כשסיפרתי לו שהתחלתי ללמוד ירושלמי, אז הוא התחיל לספר לי בדיחות על הירושלמי, ואחד מהם היה שמה זה גור לומדים דף יומי בירושלמי? מה זה דף יומי? איך אפשר ללמוד דף? צריך לקרוא לזה שורה יומית. נכון, ככה. אז ממש וזה ככה. הצטרפתי לשיעור, כי תמיד הבנתי שאם אנחנו מתקדמים שורה אחת, זה מה שצריך כן, אז להתקדם, לא יותר. כן, אוקיי, אז צריך כמה שורות, אבל כן, אנחנו מתקדמים מאוד לאט, וזה בצעד מאוד לא בטוח. כן. טוב, אבל על כל פנים, אז בואו נראה מה קורה. המשנה היא, רגע, יש כאן כמה אנשים חדשים, אז נקדם את פניהם בברכה. אז יש לנו פה את יוסף גלנץ. ערב טוב. כולם כאן, אני מבין, רק בתור ניסוי, אז זה בסדר, אבל יוסי אפילו לא בארץ. אז אנחנו מאוד שמחים לראות אותך, והרב ישוע ברוך, וזאת הזדמנות טובה להודות לך, הרב ישוע, על כל ה... אני חושב זה אתה, שאתה שולח מדי פעם תיקונים למאגר. נכון? זה אתה. מי זה יהושע ברוך? הוא לא למד בקרן הרב ישוע ביבנה? ברוך. כן, הוא גם כן איש ירושלמי. למד בקרן ביבנה? במקרה, בטעות, או שאני טועה? אולי אני לא יודע נכון. כשאתה אותם. הנה. הוא אמר? אני חושב שהוא אמר נכון. אני חושב שלמד בזמני. כן. ישראל, איתך זה מסוכן, כל מי שמגיע לפה, אתה איכשהו קרוב שלו, מכיר אותו. אוקיי, אני חושב וגיא גם כן נמצא פה לבדוק מה קורה פה, וכל השאר זה כבר חבר'ה שאנחנו מכירים, אז ברוכים הבאים לכולם. יפה, אורייט, איפה אנחנו נמצאים? אז אנחנו במשנה על אותו אחד שהיו לו שני תינוקות למול, אחד בשבת ואחד, אני אומר באופן כללי, לא בשבת, והוא התבלבל ומל את הלא בשבת בשבת, וסביב זה יש מחלוקת רבי ישוע ורב לזר, האם הוא חייב חטאת או לא, כמובן שזה הכל בשוגג, ומכאן בעצם נכנסים לסיפור שלם, מהם הקריטריונים ועל מנת להיפטר מחטאת כאשר אדם טועה בדבר מצווה. השורות שכרגע מונחות לפניכם זה מה שכבר הספקנו לעשות. אתם רואים פה גם את כל התיקונים שנאלצנו לעשות בדרך בכאב רב או בהיסוס רב, והגענו עד לפה, גמרנו את הסיפור הזה, וכאן אני רוצה לעשות חזרה קטנטונת, כי בשורות האחרונות פה, רבי יוסי בשם רב יוחנן אומר לנו שאליבא דרב שמעון, כדי שרבי יהושע יפטור אדם ששוחט קורבן בערב פסח, שהוא לא קורבן פסח, אז יש כמה דרישות.
והוא שיהיה סתמים ובין שנה ושלמים וראוי להשתנות לשם פסח, ורק אז אני יכול לפתור אותו על כך שהוא שחט את אותו סה, למרות שזה לא עולה לשם פסחים, כי הוא טועה בדבר מצווה, וכל התנאים כאן, גם סתמים וגם בן שנה וגם שלמים וגם ראוי להשתנות לשם פסח, קצת נסיבות מקלות לכך שהוא באמת הוא טעה. זה בעצם העיקרון פה של רבי שמעון בהבנת שיטת רבי יהושע. ואז שואלים, אוקיי, אז בא עד שמע מיני צלעת, כמו מפרקים את זה לשלושת הגורמים האלה, ויש כאן את המושג שמע מינה דבר שאין לו קצבה. כלומר, על מנת להיות פטור מקורבן חטאת על עשיית מצווה בשבת שכרוכה בחילול שבת שלא בהיתר, למשל למול תינוק שלא בזמנו, או למשל להקריב ולשחוט קורבן למרות שזה לא לשם פסח, אז יש כאן את הדרישה של דבר שאין לו קצבה. כלומר, דבר שאין לו קצבה זה עילה לפתור. השאלה היא מה זה דבר שאין לו קצבה, וכאן אני בכוונה עושה קצת חזרה, כי זה יעלה לנו בהמשך הסוגיה. אוקיי, אז הגמרא שואלת, ובכך סיימנו, מה אית לך דבר שאין לו קצבה? מה הכוונה? מחלוקת. רבי יוניה סבר מימר שלא נתנה התורה קצבה כמה פסחים ידחו את השבת בכל שנה. התורה אמרה לכל עם ישראל להביא את הקורבן, את הקורבן פסחים, ולכן אין קצבה של 20, 30, 40, כל אחד שרוצה להביא קורבן פסחים יכול להקריב אותו אפילו אם זה בשבת של י"ד. ולכן, אם אני יכול לתרגם את זה למונחים שלנו, לכן כביכול יש לכל בן אדם איזשהו, בוא נאמר ככה, כרטיס פתוח, צ'ק פתוח, על זה שהוא יכול לשחוט באותו שבת בהיתר. רבי יוסי סבר מימר שאין את יכול לעמוד על מניינם, שיש כל כך הרבה שאתה כבר לא כל כך יכול לעקוב אחרי מה שקורה. אז אלו שני הסברים למושג הזה, דבר שאין לו קצבה, אבל בין כך ובין כך, המשמעות היא שזה סיבה לפתור. יפה, אז כשאנחנו מדברים על קורבן פסח, שני הסברים האלה הולכים. לא נתנה תורה קצבה כמה פסחים יתרו את השבת בכל שנה, וגם שיטת רבי יוסי, אין את יכול לעמוד על מניינם, יש כל כך הרבה קורונות מסתובבים שם, שכבר אי אפשר לעקוב אחרי מה שקורה. אבל כאשר אתה מנסה ליישם את הרעיון הזה של דבר שאין לו קצבה, במשנה שלנו על מילת תינוקות בשבת, כבר אי אפשר להגיד אין את יכול לעמוד על מניינם. מקסימום מדובר פה על שני תינוקות, לא על ים של תינוקות שאתה לא רואה ממנך לשמאלך. אז לכאורה הסבר של רבי יוסי לא מתקבל ולא מסתדר במשנת מילה. וזה בעצם מה שהוא אומר פה. רבי יוסי כדהא ומתי לאילין תינוקות ספיקות, וזה השמטה, מה שכתבתי כאן באדום זה משפט שלם שנשמט מכתב יד ליידן בשבת, אבל הצלחנו לשחזר אותו על פי מקבילות. אז למרות שזו השלמה ארוכה מאוד, אנחנו דווקא די בטוחים בקיומה. בקיצור, רב יוסי כדב ומתי לאילן תינוקות ספקות, ואמר, או יפה לימדנו רב ירניה, אית לך מימר שאין את יכול לעמוד על מניינם? הרי כשאני מגיע למשנת ספקות, אם אני רוצה ליישם שם את הרעיון של דבר שאינו קצבה, אני חייב לאמץ את ההגדרה של רבי ירמיה, שהתורה לא נתנה קצבה כמה תינוקות אפשר למול בשבת. כל תינוק שנולד בשבת, אפשר למול אותו בשבת, אין קצבה. אבל אם הייתי מתעקש להמשיך עם הסברה שלי, אומר רבי יוסי, שאין את יכול לעמוד על מניינן, היה יוצא שהמשנה של בלרית מילה או של תינוקות, הוא דבר שיש לו קצבה, כן? אית לך מימר שאין את יכול לעמוד על מניינן, סימן קריאה או סימן תמיעה, אלא שלא ניתנה התורה, או לא נתנה, סליחה, תורה קצבה כמה פסחים יתחו את השבת בכל שנה, והוא הדין לברית מילה. אוקיי, חזר... דוחה,
סליחה? רבי יוסי ורבי יוסי זה אותו דבר? זה אותו אדם? כן, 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 בדרך כלל. והוא כאילו מוכיח נגד עצמו, שבעצם הסברה הוא שלו... הוא אומר, יפה לימדנו רבי ירמיהו, הוא כאילו חוזר בו. הוא כאילו חוזר בו. כלומר, רבי ירמיהו כנראה היה... רבי יוסי כנראה היה תמיד חבר של רבי ירמיה. אפרופו, רגע, קודם כל מיכאל אמור לדעת את הדברים האלה. מיכאל ספראי. אבל גם אותו אחד ששאלת עליו לפני כן, על משה אסיס, גם הוא הקדיש המון מחקרים לסדר התנאים והמוראים. רבי יוסי היה דור רביעי, ורבי ירמיה דור שלישי. כן, אוקיי, אז הוא כאילו תמיד חבר שלו. רבי ירמיה ורבי יוסי, ולכן רבי יוסי קורא לו רבינו, כן? יפה לימדנו, לא רבינו, אבל יפה לימדנו. אז במובן הזה זה מסתדר. אז בואו רק נסכם ונזכור את זה להמשך. דבר שאין לו קצבה זה עילה לפטור מקורבן חטאת. למה? אין לו קצבה, אז אני מבינים למה אני טועה בזה. או אין לו קצבה ולכן תמיד יש לי כביכול איזשהו צ'ק פתוח לעשות את המלאכה בשבת. אוקיי, יופי. מכאן אנחנו בעצם עכשיו מתחילים להתקדם. בואו נתקדם. רב חיסדא אמר, דברי רב שמעון תיפטר, שהיה שם חבורה אחת שלא שחטה. בנוסף לכל הדרישות שראינו, איפה זה היה? Sorry, I'm going the wrong way. בנוסף לכל הדרישות פה, כן, סט תמים, בין שנה שלמים, ראוי להשתנות, או אם תרצו דבר של קצבה, דבר שדרכו להתחלף, דבר שיש ביעשייתו מצווה, כדי שרב יהושע יפתור, אליבא דרב שמעון בקורבן פסח ששחטו, כלומר, דבר שהוא לא קורבן פסח, שהוא שחטו לשם פסח, זה צריך לעמוד בכל הדברים האלה, בא רב חיסדא ומוסיף עוד תנאי, רב חיסדא אמר, דברי רב שמעון תיפטר, שהיה שם חבורה אחת שלא שחטה, וזה אמור קצת להזכיר לנו את מה שראינו בזמנו, שמל את, או לא מל את של שבת בערב שבת. כלומר, באמת יש כאן בבית המקדש חבורה אחת שעדיין באמת צריכה לשחוט את הקורבן שלה. ואם אתה שוחט את הקורבן שלך, הפסול שלא עולה לשמו כאשר עדיין יש בבית המקדש חבורה שצריכה לשחוט, אז כביכול באוויר שם עוד מסתובב הפטור הזה של לשחוט קורבן פסח בשבת. או ניסוח אחר, אפשר להבין למה אתה טועה בדבר מצווה, אולי התבלבלת עם החבורה היא. אז ככה אסיס וככה אני חושב רוב המפרשים מסבירים את רב חיסדא. רב חיסדא מוסיף עוד תנאי על מה שאמרנו לפני כן. רק שנייה אחת. אני כל פעם הולך לכיוון הלא נכון, סליחה. אוקיי, זה המשך הסוגיה, נחזור אליה. כן, אז הנה זה אסיס. רב חיסדא מוסיף תנאי רביעי בדברי רב שמעון, בנוסף על השלושה שהוזכרו בדברי רב יוחנן לאל, מה שאני הבאתי כאן עוד פעם את הסוגיה הזאת, והוא שתהיה חבורה וכו', כלומר שצריך שתהיה עדיין טרדה ממשית, או אם תרצו מעשית, בקיום מצוות פסח, רק אז יפתור רב יהושע לדעת רב שמעון. אוקיי, יפה, אז לכאורה השורה הזאת, היא הפירוש שלה היא די פשוטה, רב חיסדא בא להוסיף עוד תנאי, ואנחנו אפילו מצליחים להבין את התנאי הזה. יש לי כאן בעיה עם הלשון. מה זה הטיפטר הזה? אוקיי, מי שואל? אני יוסי. אוקיי, למה אתה מתכוון? מה זה הטיפטר הזה? לא, אני אומר, יכול להיות שהלשון הזאת קשה לי בהקשר הזה, אבל אני פחות מוכר עם הטרמינולוגיה שלה. אוקיי, לא, לא, אתה שואל טוב, אתה שואל בהחלט טוב. כי כשאתה רואה את המילה תיפטר, אתה מבין שאנחנו באים לפתור משהו. ואתה שואל את עצמך איזה שאלה התעוררה לפני כן שבא רב חיסדא לפתור. אז אתה צודק לגמרי עם השאלה הזאת, מה זה התיפטר הזה? כן, אמנם נכון, תיפטר בירושלמי
כמעט תמיד זה טרמין, זה מונח שבא לתת תשובה, אבל אתה לא יכול לתת תשובה אם לא הייתה לפני כן שאלה. אני רואה מה קורבן העדה כותב, אבל אני... מה הוא כותב? דעה דפליגי רבי אליעזר ורבי יוסי, איירה שיש שם חבורה אחת שלא שפטה פסח, ואבא לטרוד בדבר מצווה. הוא מציג שיש שאלה? יש, אני צריך רגע להרהר בדבר. כן, אוקיי, זהו, כי רוב המפרשים כאן מתלבטים סביב זה. אולי אני רק כדי ליישב או לסבר את דעתך, אם תסתכלו למטה פה, הרדב"ז, כן, זה בעצם בפתח לסוגיה שלנו, הוא אומר, מפני שהסוגיה הזאת חמורה מאוד, ועם זה אני מסכים איתו לגמרי לגמרי, הוא אומר, אבל אני יכול לפתור את הכל, הוא נדייק דקדוק אחד, וגבי רב שמעון גרסינן תיפטר, אמר רב חיסדא, דברי רב שמעון תיפטר, שהיה שם חבורה אחת, שון תיפטר משמע דעה וקשה מתחילה, על זה שייך לו שון תיפטר, והוא אומר, אבל אני לא רואה פה שום קושייה לפני כן, וזה מבחינתו מפתח להבין את כל הסוגיה, אבל אני לא נכנס בכלל לפרשנות של הרדב"ז, אז אני רק דולה מתוך דבריו באמת את הקושי הזה, שבדרך כלל תיפטר, סליחה, בא בעקבות שאלה, אז זה קושי אחד. גם המבנה הזה, דברי רבי שמעון תיפטר, הוא גם יחידאי. כי בדרך כלל יש שאלה, ואז אומרים תיפטר. אין כאן דברי רבי שמעון תיפטר. כן, ככה מוסקוביץ' כותב, ברגיל אין לשונות אחרים מופיעים לפני תיפטר. אז למרות שהסברנו לכאורה את המשפט הזה ממש בקלות, כשאנחנו מנסים להסתדר פה עם הלשון, זה ממש לא דרכו של הירושלמי להתבטא בצורה כזאת. מי שמעמיק לקרוא שם אצל מוסקוביץ' בטרמינולוגיה שלו, מגלה שלפעמים תיפטר באמת מופיע לאו דווקא בתור תשובה לשאלה קיימת, אלא בתור איזשהו פתיח לפרשנות. סליחה? הצעה. מעין הצעה. כן, תיפטר עשוי להציע פרשנות למקורות שלהם מוסר, בלי לדחות דעה אחרת ובלי שתקדם לו קושיה שהוא בא לתרץ. אוקיי, אז יפה שאלת יוסי על הביטוי הזה תיפטר, וכן, חשוב להיות רגישים לדברים האלה ולהבין שתיפטר על פי רוב אמור לענות על שאלה. כאן זה לא בדיוק עונה על שאלה, אז אני לא בדקתי את הדוגמאות של מוסקוביץ' לגמרי, אבל בואו נאמר שנאמנים עלינו דבריו, שבאמת תיפטר מופיע לפעמים בירושלמי בתור הצעה ולאו דווקא בתור פתרון, ואז אני כבר לא כל כך נבהל ממה שהרדב"ז אומר. עדיין קצת קשה לי הפתיח הזה, רב חיסדא אמר דברי רבי שמעון תיפטר, היה צריך להיות משהו כמו רב חיסדא אמר תיפטר, אבל טוב, אולי גם זה לא סוף העולם. אז הוא מעמיד את רב שמעון ביוקימתא בעצם? הוא מעמיד את רב שמעון, הייתי אומר, בעוד אוקימתא, הרי לפני כן כבר אמרנו על רב שמעון כמה דברים, נכון? או יותר נכון, איפה זה היה? כן, רב יוחנן, כן, רב יוחנן ממש בסוגיה הקודמת, או יותר נכון רב יוסי בשם רב יוחנן, גם עשה אוקימתא, נכון? רב יוסי בשם רב יוחנן, דברי רב שמעון, והוא שיעשה תמים, הוא בן שנה, הוא שלמים, וראוי להשתנו שם פסח, בא רב חיסדא ואומר, וגם ש... איך זה היה? וגם שעדיין יש חבורה שלא שחטה. א', יכול להיות שהוא אומר תנאי יחידאי, או מצטרף? מי אמר? שהוא חולק על הכל. מי אמר? אולי, מי יודע. לא כל כך משהו, כי אתה לא רואה כאן לשון של שלילה. זה רק לשון שלא שפה. לא, אולי בדיוק התיפטר הזה... בא לדחות. אומנם זה באמת לשון תמועה, לשון לא רגילה, אבל היא באה לומר כאילו... כן. שזה רק ככה. נכון, אז כל מה שאני יכול לעשות פה זה להתעלות בדברי מוסקוביץ' שאומר, תיפטר עשוי להציע פרשנות למקורות של אמוסיו בלי לדחות דעה אחרת. כלומר, תיפטר זה בדרך כלל לא חולק. זה ביטוי פציפיסטי, הוא לא בא לחלוק, הוא בא להוסיף. רך. אוקיי.
בסדר, אז הנה לכם עוד דוגמה, וכאן כאן לימוד מאוד מאוד חשוב. א', באמת שאתה יכול לפרש את הלשון בירושלמי איך שנראה לך מסברה, אבל אתה תמיד צריך לזכור שהפירוש שלך צריך לעמוד בכללי הטרמינולוגיה של הירושלמי. וזה ראינו לא מעט פעמים עד פה, שהבנת הטרמינולוגיה מאוד עוזרת ומאוד גם שמה גבולות לפרשנות שאתה יכול לתת לביטוי מסוים בירושלמי. ודווקא כאן בסוגיה שלנו אנחנו קצת פורצים את הגבולות, כי הביטוי הזה, דברי רב שמעון תיפטר, מראש הוא מוזר, ואנחנו משתמשים כאן בביטוי תיפטר ומפרשים אותו בצורה די נדירה, שלפחות הרדב"ז טוען שהוא לא מכיר. כן, הרדב"ז מכיר את זה רק בתור פתרון לקושייה. אבל כאמור, הסוגיה שלנו היא מאוד מאוד בעייתית, וזה בינתיים ההסבר הכי טוב שאני יכול להציע. אז רב חיסדא, סך הכל מוסיף עוד תנאי. השורה הבאה, אמר רב זעירא מילתי דרבי ינאי אמרה, והוא ששכח ומלאת של שבת בערב שבת. עכשיו, במבט ראשון, רב זעירא לכאורה לא קשור לרב חיסדא. רב חיסדא דיבר על המשנה בפסחים. שכחתי להזכיר לכם, כלומר יש לנו שתי משניות בעצם. יש לנו את המשנה בשבת שמדברת על בן אדם שמל את התינוק הלא נכון בשבת, וזה הבעיה אצלו. ויש לנו משנה בפסחים על מישהו ששוחט שם את הקורבן הלא נכון בערב פסח, אבל מבחינת המבנה זה אותו דבר, אז זה לא לגמרי שונה, אבל שים לב, רב חיסדא דיבר על קורבנות, ורב זעירא מדבר על מילה, אבל שימו לב מה הוא אומר, והוא ששכח ומלט של שבת בערב שבת. זה בעצם בדיוק ההפך משהיה שם חבורה אחת שלא שכתה, ואני אסביר. המשנה הרי מדברת על מי שהיו לו שני תינוקות, אחד שצריך למול אותו בשבת, ואחד שצריך למול אותו או בערב שבת או ביום ראשון. לצורך העניין זה לא משנה לנו כל כך. ואם אתה מלאת של שבת בערב שבת, אז כשאתה מגיע לשבת עצמה, אין לך שם תינוק שבאמת מותר למולו בשבת. או שיש לך תינוק שזמנו ביום ראשון, וזה עדיין לא הגיע הזמן שלו, או שיש לך תינוק שזמנו כבר היה ביום שישי, והוא כבר לא דוחה שבת, אבל אם אתה כבר שכחת ומלת את של שבת בערב שבת, לכאורה אין לך באוויר פטור. וזה בדיוק... מה? מצד שני הוא קיים מצווה, אולי שעבר היום השמיני, לא? אז זה תלוי, אם מדובר על שהתינוק השני הוא תינוק של יום א' או של יום ו', ואני לא נכנס לזה כרגע. כל מה שאני רוצה... לא, אבל לפי המקרה הזה, התינוק השני הוא תינוק של שבת. לא, את התינוק של שבת הוא מל בערב שבת. כן, והשני, סליחה, והשני של ערב שבת. אז יום המחרת, זה לא כל כך משנה לי מי התינוק השני. לא, זה לא, אבל הוא קיים מצווה פה. כן, אבל זה הולך לפי מאן דאמר, שכדי שתיפטר מקורבן חטאת בשבת, אתה צריך שיהיה פטור באוויר, מה שנקרא. כן, כן. זה רבי ינאי, זה אותו רבי ינאי שהזכרנו מקודם גם. או, אז רגע, עוד לא הזכרנו את רבי ינאי, זה הבעיה. הזכרנו אותו לפני שבועיים. נכון, אבל בבבלי, לא בירושלים. בבבלי, נכון. אוקיי, בסדר, אבל על כל פנים אני רק רוצה להדגיש שבעצם רב חיסדא ורב זעירא אומרים דברים הפוכים. רב חיסדא דורש, והוא שהיה שם חבורה אחת שלא שחתן, אם אני מתרגם את זה למונחים של ברית מילה, שעדיין לא מלט של שבת. עדיין יש בשבת תינוק שאפשר למול, והוא זה שמקרין פה את הפטור. ורב זעירא בשם רב ינאי, לא בשם, סליחה, מילתא דרבי ינאי אמרה, בדיוק להפך.
והוא ששכח הוא מעלת של שבת בערב שבת. אז אני רק רוצה שנשים לב שזה שתי שיטות הפוכות בעצם. אוקיי, זו נקודה אחת. הם מכוונים, הם... עכשיו... השאלה מה שרב חיסדא אומר בשורה הראשונה, זה מכוון לאותו רעיון שיש איזה אתר באוויר. כן, כן. לא, אתה יכול לבוא להגיד שהחבורה אחת שלא שחתה, הייתה שם חבורה שלא שחתה, אז זה מביא אותו לזה שהוא טעה בדבר מצווה. שיש, יש כן, עדיין... בדיוק. כן, לכן אני בהתחלה כל פעם התנסחתי, או שזה היתר באוויר, או שזה עילה לבלבול. לטעות בדבר מצווה. בינתיים, היות הזה לא, אנחנו לא נכנסים ללמדנות פה, אני לא אבחין ביניהם. אם כי רבי ינאי בבבלי, אם אני זוכר נכון, דיבר במפורש של אתר באוויר. נכון, אתר ש... נכון, נכון, נכון. זה הרבי ינאי שאתה זוכר. All right. אז זה הערה אחת לגבי השורה השנייה שלמדנו. אבל, אז מומו, אתה זוכר את רבי ינאי מלפני שבועיים, אבל אתה זוכר אותו מהבבלי. אבל נכון. אם תסתכלו בסוגיה שלנו, עד עכשיו רבי ינאי מאן דכר שמיה. אף אחד לא דיבר על רבי ינאי עד עכשיו. אז מה זה אמר רב זעירא מילתא דרבי ינאי אמרה והוא ששכח ומל? כלומר הביטוי הזה מילתא דרבי פלוני אמרה זה שפלוני אמר משהו, כן? ועכשיו אתה רוצה אמר מר כזה, אתה רוצה להתייחס ולגזור ממזה תובנות וכו'. כן, כאן הנה הבאתי את זה, המונח מילתא דרבי פלוני אמרה הוא באמת נפוץ למדי בירושלמי, תכף נראה. והמונח מתייחס לדברים שאמר רב פלוני קודם לכן בסוגיה. עכשיו אני רוצה לחזור אליו. אבל עוד לא ראינו את רבי ינאי, אז מה זה אמר רב זעירא מילתא דרבי ינאי אמרה? מוזר. אלא אם תגיד שהירושלמי כאן אומר מה שכתוב בבבלי, ואוקיי, אנחנו לא נכנסים. לא, ברור תוכן הדברים מתכתב עם מה שקראנו בבבלי, כן? זה בוודאי מתכתב, אבל אתה לא יכול להגיד לי בירושלמי מילתא דרבי ינאי אמרה, ברור, שלא הזכרת אותו לפני כן, ברור. אז זה קושי מסוים. אולי פה זה במובן של אמר רבי זרע, אמר רבי ינאי. עוד פעם, כלומר, זה מה שאמרתי לפני כן, שאנחנו חייבים להתייחס ברצינות לטרמינולוגיה, וזה לא הפרשנות של הטרמין הזה. הטרמין הזה, מילתא דרבי ינאי אמרה, יש לזה מובן מאוד ברור ומאוד מוגדר ומדויק בירושלמי. אתה רואה שורה אחרי שורה, בעיה בטרמינולוגיה. לא שומע. אתה רואה שורה אחרי שורה, טרמינולוגיה לא מתאימה. כן, או שהשכל שלנו לא מתאים, זה תמיד הבעיה. זה בדיוק הבעיה, האם הטרמינולוגיה לא מתאימה, או שיש כאן שיבוש. לא מתאימה, היא לא מתאימה לשכל שלנו, אוקיי. לא מצליחים להבין. כן, אני אומר, לזה אני מתכוון כשאני אומר שהסוגיה הזאת היא חמורה, כי באמת מאוד קשה ליישב אותה בצורה באמת נוחה. אז בא הסיס ומציע פה... כן, אבל מעבר לטרמינולוגיה, מבחינת התוכן, זה נראה בסדר. כן, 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 זה נראה בסדר גמור, אבל הטרמינולוגיה אסור להתעלם ממנה. אז לאסיס יש פתרון לא רע בכלל, והוא אומר, תשמע, אולי בעצם היה צריך להיות כאן לא מילתא דרבי ינאי אמרה, אלא מילתא דרבי פלוני פליגה. רב חיסדא, אתה אמרת ככה וככה, רב זעירא אומר, אבל רב ינאי חולק על זה. לו יצויר שהיינו מקבלים את ההגעה הזאת, זה היה פותר את השאלה שלי, רב ינאי מאן דכר שמיה, באמת זאת הפעם הראשונה שאנחנו מקבלים את רב ינאי, וזה מה שרב זעירא אומר, יפה מאוד שרב חיסדא אומר ככה, אני אומר לך שרב ינאי חולק, ואני אומר לך מה רב ינאי אומר. אז לו היינו מוכנים להחליף את מילתא דרבי ינאי אמרה עם מילתא דרבי יונה פליגה, אז זה היה הרבה הרבה יותר נוח. זה מה שהסיס מציע, ואני רק אוסיף שאני גם, הרי אמרנו שאם אתה רוצה להציע הגעה, למרות שעד עכשיו לא עשיתי את זה, כי לא היה לי מה להסביר, אבל בדרך כלל לא די להציע הגעה, אלא אתה צריך גם להסביר איך הרה הטעות. אם אתה יכול להסביר איך הרה הטעות, זה קצת יותר נותן אמינות אולי, או סבירות, להגעה שאתה מציע. אז כאן מה שאני יכול להוסיף, זה שהביטוי מילתא דרבי פלוני אמרה, הוא ביטוי מאוד מאוד נפוץ. עוד פעם, ישראל, אתה הזכרת ושאלת על הסיס,
אז להסיס יש עוד ספר שנקרא אוצר לשונות הירושלמי. זה כמו קונקורדנציה כזאת בעצם. ואם אתה מחפש את הביטוי מילתא דרבי פלוני המרא, אז זה נמצא שם בעמוד 1019, ויש שם 15 שורות של הפניות לביטוי הזה. שימו לב, לא 15 הפניות, אלא 15 שורות של הפניות. בכל שורה יש לפחות 6-7 הפניות. אז זה באמת ביטוי נפוץ מאוד. ואילו הביטוי מילתא דרבי פלוני פליגה, זה גם מונח מוכר בירושלמי, אבל נפוץ הרבה פחות. כן, שם בעמוד 1020 יש רק 3 שורות של הפניות לביטוי הזה, זאת אומרת שבאופן גס, הביטוי מילתא דרבי פלוני המרא נפוץ פי חמש ממילתא דרבי פלוני פליגה, ואני יכול מאוד להבין שהסופר המהיר שלנו מכיר את הביטוי מילתא דרבי פלוני המרא, וזה מה שהוא כותב בלי לשים לב שבעצם זה מילתא דרבי פלוני פליגה. אם אנחנו מוכנים לקבל את הביטוי הזה, את התיקון הזה, אסיס אומר, וזאת הגהה קלה. אני חושב שהרב דודי נמצא פה, הוא צריך לשפוט. כן, אוקיי. אוקיי, אתה כל דבר שאנחנו אומרים, אתה אומר, זו הגהה פרועה. נכון? הגהה חמורה, כן. אבל הוא טוען שזאת הגהה קלה פה, והוא מוכן לקבל את זה. זה לא משנה אם זה קלה או חמורה, אין לזה שום בסיס, רק בגלל קושיה, לא מתים ולא מגיעים. נכון, כן, אבל תשמע, הרב דודי, בזה אנחנו לא נצא מזה, בסוגיה שלנו לצערי, לרוב ההגהות אין בסיס. מה שעושה את ההגהות האלה יותר בעייתיות, זה שימו לב, גם בכתב יד ליידן על שבת, גם בגינזה ירושלמי על שבת, זה קטע גניזה, גם בסוגיה המקבילה בפסחים, בכל המקומות, זה מילתא דרבי יוני אמרה. ואני בא ורוצה להגיע כנגד שלושת הגרסאות האלה, ולהגיד מילתא דרבי יוני פליגה. אז איך הסיס יוצא מזה? אומר, זו טעות ישנה. כלומר, זו טעות שכבר נכנסה לתוך הסוגיה עוד לפני כל הכתבי יד האלה, וכולם יונקים מאותו כתב יד קדום, שכבר שם היה את הטעות. אני לרגע לא אומר שהדברים פה הם קלים ופשוטים, אבל בינתיים זה, איך אומרים, זה הרע במיעוטו. אני רק אוסיף עוד משהו שממש אין לי מה להגיד עליו, זה שימו לב לגרסה בפסחים, בגינזה ירושלמי בפסחים, בכלל, כל הביטוי הזה, אמר רב זעיר המילתא דרביאני אמרה, זה רבי יוסי סבר מימר. משהו אחר לגמרי לגמרי, שאפילו לא ניסיתי להבין את הסוגיה לפי זה, אבל איך אומרים, למען שלדמות התמונה, תדעו שיש כאן בכלל גרסה שונה לגמרי, ועוד נחזור לזה. טוב, אז מזל טוב, אנחנו הספקנו שתי שורות, רב חיסדא אמר, אמר רב זעירא, ולכאורה הם בעצם חולקים זה על זה. כן, רב חיסדא דורש את התנאי של שיש שם חבורה אחת שלא שחטה, ורב ינאי אומר לא. כן, האמת היא שזה הפוך, אם אתם זוכרים, כשאנחנו הבאנו את הרב ינאי, זה היה כדי להבין איך יכול להיות שעליבא דרב ישוע, אם אתה מל בלי לעשות מצווה אתה פטור, ואם לעשות מצווה אתה חייב. והתשובה שמה היא שברישא אתה שכחת ומלת את של שבת בערב שבת, ולכן למרות שעשית מצווה בפועל במילה הזאת, זה מילה לאחר זמנה, אבל אין לך היתר, את התינוק של שבת. כן, כבר מלת. anyway, אוקיי. יפה, אז מכאן עוברים לשורה הבאה. אני עכשיו מדלג. אני מדלג וחוזר. אבל בהמשך הסוגיה, שנייה אחת. לא, סליחה, אוקיי, רגע, זה בסדר. אני רק אומר ששיטת רבי ינאי בעצם היא כן מובאת בהמשך הסוגיה. סליחה, זה לא הדילוג, אני רק, אנחנו מכירים כל הזמן את רבי ינאי מהבבלי, כמו שמומו הזכיר,
אבל בעצם רבי ינאי מובאת בהמשך הסוגיה, כן? איתה חמי, כן? זה הייתה שמה כזה, או, כן? הקדים זמנו פטור, איחר זמנו חייב, זה בדיוק הרב ישוע שרגע הזכרתי. אם תסתכלו פה למטה לרגע, זה בעצם הדבר הזה, אני חושב, חייב מחלוקת, כן. הקדים זמנו פטור, אם אתה מלת את של יום ראשון בשבת, אתה פטור, הרי אפילו לא עשית מצווה. איחר זמנו חייב, אבל אם אתה מל את של ערב שבת בשבת, אתה חייב, הרי זה לא הגיוני. כן, שיטת רבי יהושע, כן, לפי, בכל אופן, לפי המשנה בנוסח הירושלמי, שאם אתה מקדים את זמנו ובעצם עושה מילה לפני זמנה שזה לא מצווה, אתה פטור מקורבן חטאת, אבל אם אתה מל תינוק באיחור בשבת, אתה חייב קורבן. זה הפוך מההיגיון. אמר רב יוסי ברבון, מן קושי מקשי לרבי ינאי, והוא ששכח ומל של שבת בערב שבת. כלומר, מה שקובע אליבא דרבי ישוע, אליבא דרבי ינאי, זה לא מה מעמדו של התינוק שאתה הולך למול, אלא מה המעמד שלך המוהל, האם אתה מחזיק ביד פטור. אז הקדים זמנו פטור, זה בגלל שיש עוד תינוק שזמנו היום וטרם מלת אותו. איחר זמנו חייב, זה בגלל שהתינוק, כשהיית אמור למול היום, כבר מלת אותו אתמול, והיום כבר אין לך את הפטור הזה. אוקיי, אז אמרנו שזה מילתא דרבי ינאי פליגא. אוקיי, בסדר, זה הסברתי. כן, כאן לפני לפני שאנחנו מתקדמים לשורה הבאה, יש לנו כאן עוד איזושהי בעיה. עוד שנייה אחת. כן, סליחה, השורה הבאה, אז אנחנו למדנו את שתי השורות האלה, והשורה הבאה בירושלמי זה כל מה שיש לכם כאן בצד ימין. אמר רב מנה קומי רב יוסי וככה וככה וככה. בסדר, עוד נדבר על זה. אני רק רוצה להפנות את תשומת לבכם לכך שבמקבילה בשבת, בגנזי ירושלמי, זאת אומרת בקטע גניזה, נראה שיש פה גרסה שונה לחלוטין בסוגיה. שעוד פעם, אני לא יודע איך לפרש אותה, אבל אני רק רוצה שתהיו מודעים לזה. כמו שלפני כן הראיתי לכם את הרב יוסי הזה, כן? כמו שפה יש את רב יוסי סבר מימר בקטע גניזה של פסחים, כאן יש לנו גם איזו סטייה רצינית, בסוגיה שאותה אני לא אסביר, אבל רק תדעו שזה קיים. אני גם חוזר ומסביר שכשכתוב כאן באותיות כאלה בצבע, לא יודע, חרדל כזה, זה סתם טקסט משוער שמישהו שחזר. כן, בנימין אליצור שהיה אחראי על הוצאת הגנזי ירושלמי, יש כאן איזה השערת שחזור שלו מה היה כתוב שמה, למרות שמה שנמצא לפנינו בכתב יד זה כבר מחוק או דהוי ואי אפשר לדעת מה כתוב שם. אז הסוגיה מתחילה אותו דבר, אמר רבי מנה קומי רבי יוסי, אבל אחר כך יש לנו טקסט די שונה בגין זה ירושלמי על שבת, אפילו אם אתה מוחק את השחזורים, אתה רואה שזה משהו אחר לגמרי. אף אחד בינתיים לא ניסה לפצח את הסוגיה אליבא דגינזה ירושלמי, וגם כאן קשה להעז לפצח כי כל כך הרבה חסר פה, אז אנחנו נשתמש וננסה לפרש את הסוגיה רק לפי מה שיש לפנינו בכתב יד ליידן בשבת בפסחים ובגינזה ירושלמי של פסחים. אמר רבי מנה קובי רבי יוסי, מה דמר רב חיסדא כרב שמעון, ומה דמר רבי ינאי כרב מאיר,
כלומר, זה בעצם הקטע שהוא לא מופיע מיד אחרי מה שקראנו, הוא מופיע עוד כמה שורות, אבל כל המפרשים טוענים שהשורות האלה מתייחסות לשורות שהרגע למדנו, וכדי למנוע בלבול אני עכשיו אנסה לפרש את השורות האלה, ואחר כך נחזור אחורה. אז אתה רב זעירה אמרת שרב ינאי חולק, מה פתאום? אמר רב מנה קומי רב יוסי, מה הקשר בכלל? מה דמר רב חיסדא כרב שמעון? ומה דמר רב ינאי כרב מאיר? ומשיבים דבר בין רב מאיר לרב שמעון? הרי כל אחד מהם דיבר על משנה אחרת, ולא רק על משנה אחרת, אלא על שיטה אחרת בכלל בהבנת המשנה. ואני רוצה לחזור אחורה, בואו רק נעשה לעצמי סימן, חיסדא שמעון וינאי ורב מאיר. רגע, אולי הבאתי את זה בהמשך, תנו לי רק נסתכל רגע. Oh, here we are, יופי. הנה, זה לא צריך לראות, כן. אוקיי? אז הנה הסוגיה, קופצים לסוגיה להלן, כמו שאמרתי. מה דמר רב חיסדא כרב שמעון, ומה דמר רב ינאי כרב מאיר? אתם זוכרים, היה לנו את הטבלה, זאת הטבלה ששלחתי היום עוד פעם. יש בעצם שלוש שיטות איך להבין את מחלוקת רב יהושע ורב לזר. אז מה דמר רב חיסדא כרב שמעון? רב חיסדא שדרש את הבהו שתהיה חבורה, או אם אני אפרש את זה במונחים של ברית מילה, זה שהוא לא מל את של ערב שבת, את של שבת בערב שבת, זאת שיטת רב שמעון. ומה שרב זעירה אומר, יותר נכון מה שרב ינאי אומר, זה אליבא דפרשנות אחרת של רב מאיר. ובשיטה הזאת אני מאוד מבין למה אתה חייב להכניס את התנאי שהוא מל של שבת בערב שבת, אחרת אתה לא מבין איך יכול להיות שאם הוא עושה מצווה חייב, ואם הוא לא עושה מצווה רב ישוע פותר. כן? ולכן רב ינאי הכניס את הגורם הזה של מל של שבת בערב שבת, אז זה לגבי הרישא, אז גם אם הוא עשה מצווה, התינוק של שבת כבר איננו, ואם הוא לא עשה מצווה בכל זאת הוא פטור, סליחה, אם הוא לא מלט של שבת בערב שבת, התינוק הזה עדיין מסתובב בשטח, אז הוא פטור למרות שהוא אפילו לא עשה מצווה, כי לאותו אדם יש פטור. אז כאן חייבים להפעיל את זה. אבל בשיטת רב שמעון יכול להיות שהוא סובר אחרת, והוא דורש בדיוק שהיה שם חבורה אחת שלא שחתה. אז רבי מנה שואל, איך אתה יכול בכלל להקשות ביניהם? מה דמר רב חיסדא כרב שמעון? ומה דמר רב ינאי כרב מאיר? ומשיבים דבר בין רב מאיר לרב שמעון? והאמת היא שאת השורה הבאה אני בכלל לא מבין, לא יודע מה עושים עם זה, אבל השורה הבאה אומרת, שנייה אחת, ואשכחן פליגה, רק שנייה אחת, מנסה להשתיק וזה לא עובד לי. אוקיי, אני לא יודע מה זה השורה הזאת, ואשכחן פליגה בין רב מאיר לבין רב שמעון בשיעור. לא כל כך יודע מה זה אומר, אם רוצה להגיד שכן יש מחלוקת או שאין מחלוקת. שיעור זה אני כן יכול להסביר לכם, הכוונה היא שאתה משייר את התינוק של שבת, שהוא עדיין נמצא. אוקיי, אז עשינו את שתי השורות האלה, אנחנו מבינים שיש כאן כאילו מחלוקת, אנחנו קפצנו קצת קדימה להערה של רב מנה קומי רב יוסי, שקצת תמה על כך שאתה אומר לי שיש פה מחלוקת, איך אתה רואה מחלוקת בין רב מאיר לרב שמעון? רב חיסדא מפרש את רב שמעון, רב ינאי מפרש את רב מאיר, אז מה בכלל בקשר? אוקיי, זאת הסוגיה להלן, עכשיו אנחנו ממשיכים בעצם כסדר. אז הנה הסוגיה שלמדנו עד עכשיו, אמר רב זירא מילתא רב ינאי מרבי ששכח ומלט של שבת בערב שבת.
כן, כאמור, אני קפצתי קדימה כדי שנהיה בשוונג, ועכשיו מה ממשיכה הסוגיה? אז הקרוואני אמרת, והוא ששכח הוא מעלת של שבת בערב שבת. זאת אומרת שאתה נכנסת בשבת כשאין לך שום פטור, נכון? התינוק שהיית אמור למול בשבת, והוא זה שמותר לך למול בשבת, מלת בערב שבת, אין לך שום פטור בשבת. שואלת הגמרא, מלא בשחרית, מה קורה אם לא מלתי את של שבת בערב שבת? מלתי אותו בבוקר, כן, מלא בשחרית. ואז שוב, כשהגעתי לתינוק הבא, בפועל כבר אין לי את התינוק של שבת, אבל התינוק ההוא היה קיים בשבת, או יותר נכון, מילתו הייתה בשבת. מוישה, אפשר שאלה, אבל כן. בגלל על מה שאומר רבי ינאי, כן. האם הוא מל את התינוק של שבת בערב שבת, אז הוא בעצם לא יצא ידי חובה, הוא סתם הקיז לו דם. כן. אז הוא יכול למחרת למולות עוד פעם ברמת העיקרון, לא? זו שאלה מעניינת. הוא עשה אותו בתוך שמונה. תוך שמונה זה לא מילה. כן, יפה. הוא כבר לא יכול למול אותו, כי הוא כבר מרור. למה לא רוצה לעשות לו הכזת הברית? הוא יכול לעשות הטפת הברית. בשבת, לכאורה. כן, שזה לכאורה. וגם זה איסור, באותו מידה. וגם זה איסור. כן, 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 כן. אז אתה אומר... אבל זה... או שיש... זכור לי משהו שיש שיטה שבדיעבד הוא יצא ידי חובה. רגע, ומי אמר שעושים הטפת דם כאשר... זה לא דרך הטבע, אדם מל, ונניח מל לפני הזמן, ואחר כך אתה מל אותו בזמן, אז אתה עושה לו הטפת דם? כן. הטפת דם זה רק שהוא נולד מהול. לא, הטפת דם ברית זה גם במצב כזה. גם אם הוא מל שלא בזמנו. למשל גר, שהוא כבר מהול. מי שבא להתגייר והוא כבר מהול, אז עושים לו הטפת דם ברית. זאת אומרת, מצוות המילה מתקיימת בהטפה. כן, אז זה בסדר. אני תוהה האם הטפת דם ברית דוחה שבת. הטפת דם ברית לכאורה זה לא מצווה, זה מנהג. לא נכון. זה לא קיום מצוות מילה, אין מצוות מילה, היא נגמרה. עכשיו עושים דבר כזה כאילו, אבל זה לא מצווה. הגר הוא גם... אוקיי, אם הטפת דם ברית זה רק דרבנן כזה, אז כמובן כמו ש... זאת אומרת, מדובר בבן אדם שלא קיימו מצוות מילה, הוא לא מל בעצם? לא, אבל ישעיהו, אז לפי זה מי גר שמגיע מהול, הוא לא יכול להתגייר? הוא מתגייר, וככה מנהג, כמו שהוא מתגייר בלי להביא קורבן, הוא מתגייר בלי מילה. כן, אישה שמתגיירת זיגרה גם בלי מילה. כן, זה הלכה, אתה... כן, ישעיהו, אתה אומר הלכה, הלכה, הלכה ברורה? מה זה הלכה ברורה? ברור שכולם עושים את זה, אבל זה לא ממה שאתה אומר. נכון. כן, כן. אוקיי, אז רגע, אז אני רק אומר ככה. מומו בא ואומר, תשמע, אבל עדיין יש הטפת דם ברית שאפשר לעשות בשבת. אז אני התחלתי להתלבט האם הטפת דם ברית אולי לא דוחה שבת. אבל אם הוא אומר שזה... בא ישעיהו ואומר, עזוב, זה אפילו, זה בכלל לא דין, זה סתם... אז ברור שזה לא דוחה שבת. כן, ואם ככה, אז זה פותר לנו את כל השאלה. אבל כן, אפילו לא בכלל לא חשבתי ללכת בכיוון הזה. על כל פנים, אז שימו לב, רבי זעורה אמר, סבא רב ינאי פטור. זה מאוד מעניין. כלומר, מה זה אומר? שאליבא דרב ינאי לא צריך שבזמן מעשה, שבזמן שאתה מל את התינוק, שלא אמורים למול אותו, שבאותו רגע ממש יש לך פטור, די שהשבת הזאת הייתה לך פטור. והיות ואתה מלת את התינוק האמיתי של שבת בשחרית, יוצא שבשבת הזאת היה לי היתר, לא פטור, היתר, למול בשבת, ולכן למרות שמלתי את התינוק ההוא בשחרית, ההיתר הזה כביכול מחזיק גם לתינוק שאין יומו בשבת, ואני פטור מקורבן. כן? שבת זו ניתנה לדחות אצלו בגין התינוק של שבת שמל בשחרית, והיתר מחזיק לכל היום לפתור גם את מילת התינוק השני שאין שבת זמנו. מבחינה למדנית זה חשיבה מאוד מאוד מעניינת, לא ניכנס לזה,
אבל זה מה שרב זעיר אמר בשם רב ינאי. רב זעיר אמר סבא רב ינאי פטור. אבל רבי בא אומר את התשובה שהייתה נראה לי יותר רגיונית. רבי בא אמר חייב. תשמע, מה אכפת לי מתי אתה מלת את התינוק שאמורים למול בשבת? תכלס, עכשיו, כשאתה בא למול את התינוק שאין יומו בשבת, אין לך ביד פטור. אז זה באמת לא כל כך משנה אם מלת אותו אתמול ביום שישי, אם מלת אותו הבוקר, תכלס, כשאתה מגיע לתינוק השני, אין לך פטור. כיוון שמל את התינוק של שבת בשחרית, כבר אין לו היתר עבור התינוק השני שאין זמנו היום. אוקיי, אז זאת מחלוקת מבחינה למדנית, אני חושב מאוד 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 מעניינת. אבל עכשיו באים ומקשים על רבי בא. הרי רבי בא, לכאורה, אתה אומר את החידוש היותר גדול. אז רבי בא, לדבריך, למה רבי ינאי אומר, והוא ששכח ומלת של שבת בערב שבת, אליבא דדידך רבי בא, הוא היה צריך לכתוב, והוא ששכח ומלת של שבת, אפילו בשחרית. כן. כן? זה עוד קושיה על רבי ינאי, שאפילו מלו בשחרית חייב, למה נוקט רבי ינאי שמל של שבת בערב שבת, היה לו לומר גדולה מזו, שקדם ומלת של שבת ואפילו בשחרית. אוקיי, והתשובה היא קצת ברמה הפרקטית או הטכנית. בא להודיעך... זה שהוא מל את שתי התינוקות באותו יום. כן. בשבת. כן. לא, אז הוא רשלן, הוא הרבה יותר רשלן, והוא פחות תראה בדבר מצווה. אוקיי. הוא לא רשלן, אפשר להגיד רשלן. לא, הוא ידע לי שהתינוקות אמורים למול אותם בימים שונים. אז הוא מל את שניהם באותו יום, אז הוא... פחות אפשר לייחס לו טעה בדבר מצווה, ויותר יפה, שוגר גרגיל. זה בדיוק מה שהוא אומר כאן. הוא אומר, בא להודיעך, איכן דרך התינוקות לחלק. נכון? רבי ינאי תפס דרך העולם בחילופי תינוקות. יש לך שתי תינוקות, אחד היום, אחד מחר. אתה יודע שזה בימים שונים, כן. אז אני מבין שאתה מתבלבל ביניהם, שכן דרכם להחליף, ולמול אחד בערב שבת, והוא של שבת, ואחד בשבת, והוא של ערב שבת. היית. אבל למול באותו יום אתה, כן? כן, אין זה מצוי לטעות ולמנע מלמול אף אחד מהם בערב שבת ולמול שניהם בשבת. אבל באמת רב ינאי יודע, אליבא דרבי אבא, שגם במקרה כזה חייב, כיוון שלא ניתנה שבת לדחות את אצל התינוק האחר, כלומר אפילו אם תמול את שניהם מחר, אפילו אם תמול אותו בשחרית, עדיין אתה חייב. אז למה אתה אומר לי את החידוש היותר קטן? כי זה מה שבדרך כלל קורה. בא להודיעך איכן דרך התינוקות לחלף. טוב, אז תראו, עברנו כאן שלוש שורות, לכאורה ממש בלי קושיות, חוץ מהסיפור הזה בהתחלה עם העטפת אמרית, ובלי צורך להגיע, והכל פה שפיר וקיים, נכון? מלא בשחרית, מרוב ענה נקרא את השורות האלה עוד פעם, מלא בשחרית, שואלים אליבא דרבי ינאי, שאמר שומל ערב של שבת בערב שבת, רב זעור אמר סבא רב ינאי פטור, שבאמת זה דין אחר. רבי בא אמר, לא, אותו דבר, חייב. נו, ולידא מילא אמרה רב ינאי, אתה רבי בא שאומר חייב גם בשחרית, אז מה אתה אומר לי בערב שבת? תשובה, בא להודיעך, איכן או היח, דרך התינוקות לחלל. טוב, אני חושב שעכשיו אנחנו ממש מעריכים שסוף סוף יש שלוש שורות בגמרא, שאפשר לעבור אותם בלי להתקל ובלי בעיות. אוקיי. הלאה. אוקיי, דיברתי מוקדם מדי, כי עכשיו מגיע עוד משפט. על דייטי דרב זעירא כרב ינאי, על דייטי דרב כרב מאיר. וואה. אז אנחנו מכירים כאן את כל השמות חוץ מאת רב. אז מה אתה מספר לי על דייטי דרב זעירא כרב ינאי, על דייטי דרב כרב מאיר? מי זה רב בכלל? על דייטי דרב, ולא דיברנו על רב, מאן דכר שמי. אז האמת היא שהפיתוי כאן
לבוא ולומר שאולי נשמת השם של הרב, כן, אולי היה צריך להיות פה על דייטי דרב פלוני, אני יודע על דייטי דרב ינאי, על דייטי דרב חיסטה, הזכרנו הרבה שמות לפני כן. הפיתוי שלי בהתחלה היה לנסות ולהכניס פה מילה שנפלה, וזו תופעה שקורית לא פעם ולא פעם בירושלמי, שהשם של החכם נשמת ונשאר רק התואר שלו. זה קורה המון פעמים, אולי אפילו ראינו את זה כמה פעמים עם רבי, כן? ואז פתאום רבי סבר, ואתה שואל את עצמך, רבי, מה קשור רבי? ואיך הוא הגיע לכאן? והתשובה היא בדרך כלל שזה צריך להיות רבי ישוע, רב לזר, פשוט התואר נשאר והשם נשמת. אולי אז... זה שאמר את זה, אולי זה שאמר את זה, הוא זה רב, רב, רב שלו, אנחנו מתכוון לרב. על דיית זה רבי. כן, הרב שלי. כן, אולי, אבל כאן זה לא, זה לא רבי, זה רב. אוקיי. anyway, לא, בסדר, אני אומר, כל מיני תיאוריות הן כמובן לא נשללות. אני אומר שהפיצוי הראשוני שלי היה פשוט לחפש שם שנשמת. זה, אני חושב, אולי היה התגובה הראשונה שלי. וזה, כמו שאני אומר, זה תופעה נפוצה, אז לכאורה יש דברים בגו. קצת קשה לי, כרגיל, כן? כל עדי הנוסח שלנו פה, יש לנו ארבע עדי נוסח, על דעת עדי רב זהורה כרב ינאי, על דעת עדי רב כרב מי. טוב, אני קצת טועה, זה לא נכון להגיד ארבע עדי נוסח, אלא רק שלושה, כי מה שכתוב פה בחורם הזה, זה סתם שחזור משואר, זה לא לכאן ולא לכאן, אז יש לנו שלושה עדי נוסח שכתוב רב, ואין את השם של הפלוני שנפל. אז זה קצת ככה מוציא את החשק מלחפש שם שנשמט. ואולי עוד דבר כאן, שעוד יותר ריפה את ידיי, זה שיש ביטוי דומה, לא זהה, אבל דומה, באירובין. כן, וכאן אתם יכולים לקרוא, פה, על דייטי דרב מנה כרבי זעירה, על דייטי דרב כרב מאיר. אז זה לא בדיוק אותו ביטוי שיש לנו, רק החצי השני, אבל שוב אתם רואים על דייטי דרב כרב מאיר, ואין כאן שם שחסר, וכאן בסוגיה באמת רב מופיע לפניכם, כן, רבך בשם רב. אז לכן באמת אני לא יכול להציע פה הגעה. גם ליברמן וגם אסיס, שניהם מציעים כל מיני תיקונים והסברים, אבל אז ליברמן מציע את מה שהוא משער, סליחה, אני אפילו דילגתי על זה, בואו נראה נקרא מה הוא אומר. וכן הוא גם בפסחים, כמו שראיתי לכם, הנוסח הזה הוא גם בפסחים, או, כבר עברנו את 10, אז עוד רגע נעצור. ולפי הגרסה שלפנינו אין לזה שום מובן, ואם נתחיל להגיע יש לפנינו כמה אפשרויות של הגעה, היה אנרי בז כאן ונועם ירושלמי, ואולי תראו ממש הוא מפליג כאן בהשערות, אולי מסתמך הירושלמי על דברים שהיו ידועים להם בעל פה, והיה מקובל אצלם מאמר של רב החולק על רב חיסדה וסובר שאפילו לא הייתה שם חבורה שלא שחתה גם כן פתור. תן, זה כבר ממש... לא, שהיה מסורת בעל פה, מה זאת אומרת, יש ירושלמי בעל פה? יש דבר כזה? לא, אין ירושלמי. בוודאי? בוודאי. לא, כאילו יש מסורת, וזה לא כתוב. כן, בבבלי אתה נתקל בזה לפעמים. לא, אני חושב אפילו... לא, יש קרסור. המחוקת רב שמעון, מי זה רב שמעון ורב יהודה בשבת, לגבי מלאכה שנצחה לגופה פטור, או משהו כזה, שכל הראשונים שם מחפשים את המקור לזה, וחלק מהראשונים מתיישבים ואומרים, טוב, כנראה שיש להם מסורת שזה שיטתו. אז אני לא אגיד שזה מופרך, אבל להמציא מסורת כדי לפתור קושייה, זה נראה לי כבר קצת קשה. הרבה יותר מהגעה, זה ממש המצאה. כן, כן. וגם אסיס מציע משלו, אבל הוא אומר, הוא ברור שאין כאן אלא השערה בעולם, יותר נכון השערה באלמה, ועדיין הדברים צריכים עיון. אז כאן אני מוכן לאמץ בשתי ידי את מה שמיכאל אדלר אמר בשבוע שעבר.
אתה זוכר, אמרת, פשוט תדלג, תמשיך הלאה. אז כאן באמת, בשלב הזה, אין לי מה להגיד. אבל טוב, לפחות שנגיד שאין לי מה להגיד, שבמובן הזה שהדברים הם קשים. אוקיי, אז אנחנו הספקנו יפה מאוד היום. הספקנו שורה אחת, ארבע פעמים. אז בעזרת השם, אנחנו נמשיך מכאן. אילו התינוקות ספיקות מת עביד לו, ואני חושב שמכאן כבר הסוגיה מתחילה קצת להירגע, אז אני מאוד מקווה שבשבוע הבא באמת נוכל לסיים את הסוגיה הקשה מאוד הזאת, כמיטב יכולתנו, ואז להמשיך למשנה ה'. אז יופי, אז תודה רבה לכולם, תודה רבה. חומרים חדשים גם ישנים. אפיסו, אפיסו, אפיסו. חדשים לקטורת, כן. תודה רבה. לילה טוב לכולם. לילה טוב. תודה רבה. My pleasure.